דיווח של שנים, עדיין הפועל חולון נואשת לגארד מאוד דומיננטי. האם יש לה אחד כזה? גם את זה לא ראינו הרבה השנה. לא? מרקוס קאר עכשיו, כשהתוצאה על 5-0, 5-0, 5-0 לסיום הרבע השלישי. להגדיל את הפער ולעלות ליתרון ספרתי בפעם הראשונה. סטון ותומאס, השניים האלה משחקים טוב ביחד ברבע השלישי. עוד סטון, תומאס. אין עוד הרבה זמן. תומאס יצטרך לעשות את זה לבד. עושה זאת על הבאזר. וקולע כמובן. מחצית מופרעת של בני הרצליה. היא מתייצבת לפחות על הרכב שאולי כבר עבר את מכת העזיבות, פציעות, you name it. דוניס תומאס, ניסיון לא קורה עדיין בליגה. תומאס על כדור חוזר, מסתובב עם גור לוי על הגב, עושה 2 נקודות. שוב בקס עם הכדור עכשיו אצל הרצליה, עם החסימה יחד עם ווילי וורקמן. תומאס עולה שם, תומאס הוא איום מחוץ לקשת, והנה הוא מראה אותו. 40. בורדיון. עולה וורקמן. תומאס, בפינה, הוא חופשי כמו שלא היה בקריירה. 14 שניות חדשות. תומאס, עם הריס על הגב. הולך לזריקה מ2, קולע. 8 שניות להתקפה הזו של הרצליה. תומאס, עוד שלושה. תומאס לוהט. עכשיו תראה, אפשר להבין תמיד מה מותר ומה אסור. תומאס. מחצי מרחק לזריקה ראשונה שלו, פנימה יפה. זה דבר שיכול להצליח. איך בנקס מוסר מהר, מניע את המשחק. עזוב, זה לא עניין איך בנקס מוסר. סירה, גרל בפינה, חזק מדי לידיים של תומאס. תומאס מריץ מתברצת, בנקס יסיים אותה מצוין. שני בליגה. בחסימות ובצד השני גם מסיים את זה יפה עם היד הארוכה. הטווח הזה. קאר לבנקס, צריך לזרוק גם בעצמו קצת. מחטיא, אבל יודע להחטיא. אם תמצא מי שרוצה לבוא. זו גם פה קודם כל צריך למצוא, אחרי זה להחטיא. הנה תומאס, בתוך הסל. גדול מחטיאה, היא קצרה מדי. של הדבר הזו. הוא נשאר בלי אוויר. במעבר, תומאס בורח החוצה לשלשה. וזאת הסיבה. חשוב מאוד, הוא בעונה מצוינת, הוא עושה דברים יפים מאוד. תומאס, סוף שעון, זריקת וו, איזה טכני. עכשיו זהו קאר, מוציא החוצה לתומאס. תומאס זורק, תומאס קולע. ניסיונות מהשדה לעומת 5. קאר מוסר את זה לתומאס, עושה צעד פנימה, לוקח זריקה ל2, ואדוניס תומאס